בפעם הראשונה מאז ששיחקה כאן בבלומפילד מול אורוגוואי, ארגנטינה חוזרת למגרשים מוקדמות המונדיאל בדרום אמריקה. היא מארחת בבומבונרה את אקוודור. המשחק הזה נפתח לא רע מבחינתה של ארגנטינה. כבר אחרי 11 דקות לוקאס אוקמפוס מוכשל שם ברחבה על ידי סטופיניאן. אוקמפוס מסביליה, סטופיניאן מביה ריאל, והדבר הזה מאפשר פנדל שכובש לאו מסי בדקה 13, שער 71 שלו בנבחרת. לאו מסי שהתחיל את המשחק הזה עם חיוך, נראה כמי ששמח מאוד לחזור לארגנטינה, אבל בהמשך לא היו הרבה דברים שמחים. הייתה את הביתה הזו של אוקמפוס במחצית השנייה, דקה 48, מסירה שם של לאוטרו מרטינס. אקוודור במחצית השנייה הייתה טובה, שלחה הרבה שחקנים קדימה, אבל לא דייקה במסירה האחרונה, וגם פגשה את פרנקו ארמני מוכן. מסי ניסה כמה פעולות, הנה כאן ביתה שלו שפוגעת באחד משחקני הגנה ויוצאת לקרן. לאוטרו מרטינס לא היה במיטבו, גם אלריו שנכנס כמחליף, ובתוספת הזמן עוד הזדמנות אחת של רודריגו דה פול, אבל הכדור הזה הולך החוצה. ארגנטינה, מלבד התוצאה, לא תיקח איתה הרבה למשחק הבא מול בוליביה באמצע השבוע.